הגענו לנחלאות, שם היה בחור ממש מוזר. אתם יודעים לאיפה הגעתם? הנה עוד מתחרים יקרים, בואו שבו פה, אתם יודעים לאיפה הגעתם? מי היה הרבי אריה לוין? הוא סיפר לנו על רב אריה לוין שהיה מפורסם בביקוריו אצל אסירי המחתרות בתקופת המנדט ובמעשי החסד הרבים שעשה. לא, אתם יודעים איזה ניגון הוא לימד? יובל, את יודעת איזה ניגון הוא לימד? עכשיו ביחד, 3, 4 ו... יממי, ואז ניניני, לא שומע אותנו. אחרי שהצטרפנו אליו לאיזה ניגון, קיבלנו מעטפה ובה היה כתוב שעלינו להגיע לבית כנסת החורבה ברובע היהודי. ידענו שאנחנו צריכים למהר. הגענו לבית כנסת החורבה. בית כנסת זה הוקם ב-1700 על ידי רבי יהודה החסיד, אבל ב-1721 שרפו הערבים את בית הכנסת והחצר. 100 שנה לאחר זה הקימו מחדש את בית הכנסת והוא הפך למרכז החיים ברובע. ב-1948 פוצצו הירדנים שוב את בית הכנסת, והיום משפצים אותו. עליכם לפתור כתב החידה על ידי טלפון סלולרי ולהגיע ליעדכם הבא. מצאנו שם מעטפה והיה שם חידה שפתרנו בעזרת הפלאפון. 117 202. כתוב כאן לכו לדגל מנורה. אני יודעת איפה זה, קדימה. היינו צריכים להגיע לדגם המנורה. מצאנו את הדגם של המנורה, דולב ויובל הגיעו מיד אחרינו. בפתק היה כתוב ששחר, דולב ויובל סיימו את המרוץ, ואני צריך להמשיך לבד, להגיע לכותל, להניח תפילין ולרוץ לבר מצווה שלי. נפרדתי בדמעות מהאחים שלי והמשכתי לשלב חדש בחיים שלי. אחרי שהנחתי את התפילין בכותל, קיבלתי את המעטפה האחרונה מההורים שלי. זאת המעטפה ששלחה אותי לעין צורים, לבר המצווה שלי. טוב, נתראה בבר מצווה.
פתאום הבנתי, זה אמנם סוף המרוץ, אבל זאת רק ההתחלה של החיים המבוגרים שלי. הגענו? זה טוב לפספוסים. בגיל צעיר התנסיתי בחוגי ספורט. זה נכון. הגענו לבית... מה יש לי? יש לנו זמן, המרוץ המצוות, עוד מעט אתה בן 14, יש לנו זמן. הגענו... הגענו לבית ספר... מה יש לי? אוקיי, מתחילים. הם אמורים לעבור מספר משימות נורא קשות ועמוקות ולא זוכרת את השם. רגע, בוא, נראה לי שאני נרשום את זה. בית הכנסת הזה הוקם בשנת 1700 על ידי רבי... רוצוף.